לא, לא נכון. אין את המטאטא, אבל גם שיהיה עניין. רק את המטאטא. תן גם את עצמך. Да, прикольно. מתי? נו, יום יום אני עושה. יום יום? אז רק בערבים. רק בערבים. לא הולך לבטן. סבבה, את צריכה לבוא איתי להליכות. הנה, בשבוע נקבע. משתדלת להתחיל. אבל ככה... הליכה מהירה, בלי לדבר על האבדה. על מי? על האבדה. לא, אני לא אוהבת לדבר. מבטיחה? אני אומרת לעצמי, לנקות את כל הסבון הזה. שאני שפשף? מה פתאום? יש לי אני אעשה חלה קטנה מ3. כמה יצא? 3 כאלה, 3 כאלה. אז אולי לחמנות. תעשי חלה, תקחי את כל זה ותעשי רצועה אחת ארוכה ותעשי חלה גדולה. יש לך אבל פליי? את היום למאושר בחיי היום תשמעי מה שעוד לא שמעת אחדש החידוש ואזיק לך מבט יום אבשל לך מה שתאים אעשה את הכל שיהיה לך נעים לא תמיד אני מראה אהבה קבעתי איתה ואז היה דברים ששיפו לבד. אבל היום אני מבקש את הקרבה היוסי ג'י את הדרך ויחסדך הראית לי האמת שלך תמיד אצלי בלב גם אם לפעמים זה נחלש לא אשכח אותך לא אשכח אותך באתר אינטרנט מדרכך מנסה לצעוד בלי לימוד שלי אני מת שתאבד את העניינים שלי. יאללה, נו. מישהו חשב שמשהו? לא. אני דואגת. באיזשהו מקום אתה שמח, כאילו. אין שם. כנראה שתעבור שנה אחד ולגמור טוב. בוא נתן יהודי ככה נוסע מאשר בזה, מה יגיד? כל הדתיים ככה. מספיק אחד, יכולים להאשים את כולם. מה, אנחנו לא מכירים את זה? למה שבגללי יהיה איזה משהו? לא סתם. שאני אשמור שבת כהלכה. כהלכה? כהלכה? אז אנחנו נשים כיפה. לא, לא נכון. אין את המטאטא, אבל גם שיהיה עניין. רק את המטאטא.